אני מאוד שמח שיש מסלול כזה של לימודים לחרדים. אני לא הייתי נותן לזה את הכינוי הזה, אבל כך זה כנראה ידוע ומקובל, אבל הייתי אומר תלמידים, פשוט מאוד, תלמידים שגם יודעים תורה, ומי כמוכם יודע שגם חלק מהשיטת המשפט שלנו מבוסס על כללים מוסריים גם, שקיבלו ביטוי בדין, ומבוסס גם על ערכי התורה והמשפט העברי. ואני חושב שיש הרבה מה ללמוד גם מהמסורת שלנו וגם מהמשפט העברי. אני השתדלתי להשתמש במשפט העברי בהיותי שופט. גם כעורך דין הייתי מביא מובאות בכתבי בית דין או בסיכומים, וכשופט השתמשתי באמת במשפט העברי כאשר יש חסר על פי חוק יסודות המשפט. אז פונים, גם האפשרות היא גם לפנות למשפט העברי כאשר יש לקונה, מה שנקרא חסר, אבל גם לא במקרים שהתעורר איזשהו חסר בחוק או בדין, אלא גם שימוש במשפט העברי מפאת חוכמתו. ובמשפט העברי יש תרופה, נקרא לזה כך, או תשובה כמעט לכל סיטואציה שאפילו הדין שלנו עדיין לא פיתח תשובות לכל השאלות שמתעוררות בבתי המשפט. ובאמת עשיתי שימוש רב, השופט משה דרורי עשה איזשהו מחקרון קטן ובדק כשהתמניתי בתפקיד הזה מה הייתה תרומתי למשפט העברי בפסיקה של בית המשפט שלנו, והגיע למסקנה שהשתמשתי במשפט העברי ב-84 פסקי דין שפורסמו, לא בהחלטות איזוטריות, אלא ממש בפסקי דין, ואפילו כתב את זה כמאמר שהתפרסם בירחון, בכתב העת מוזניים של המכללה האקדמית נתניה, לא, לפני מספר חודשים. ולכן אני חושב שהשילוב של תורה ולימוד המשפט הוא חשוב מאוד, מועיל מאוד, והייתי רוצה באמת לשמוע אם אני צודק.